כוח ימי מה שנמצא בבארי. מבחינת מה שאני רואה בבארי, אז יש מוקדי אשן בחלק הצפוני. בפעם הראשונה מאז השבעה באוקטובר, אנחנו מקבלים הזדמנות נדירה לראות מלמעלה את הטרגדיה של קיבוץ בארי, כפי שהכוחות ותושבי הקיבוץ ראו אותה בזמן אמת. בשעה 4:20 אחר הצהריים, יותר מתשע שעות אחרי שחדרו לבארי מאות מחבלים, שכונות שלמות בקיבוץ עולות באש. אני צופה עכשיו על בארי, על החלק הצפוני. אני רואה מוקד אשן בחלק הצפוני מערבי, מול הבית עלמין. שם זה הקרקלים השרופים? התיעוד הזה חושף בפנינו את היקף הלחימה ומספר המחבלים הבלתי נתפס שהשתלטו על הקיבוץ. הוא תיעד את הטנק שסייע לכוחות בבית של פסי וירה פגזים לעבר הבית. והם הביאו פתאום טנק. אני אומרת לאחד החיילים, תגיד, אבל אם אתם אומרים פגזים זה לא יפגע בבני הערובה? אז הוא אומר לי, לא, אנחנו רק עושים את זה בצדדים, להוריד קירות. הוא מעצים את סימני השאלה בהתנהלות צהל והימם מול בית עם 15 בני ערובה. בא לראות טנק בתוך בארי. עושה על הכביש. אופה, היה שם איזה ירי. וואו. פתאום בום נוראי. ואני לא מצליחה להזיז את הרגליים. היה לי ברור שיש פה טנק. זה היה ברור לי לגמרי. אני נפגעתי ועדי מהרסיס של הפגז של הטנק. זה היה ממש באותו רגע. התיעוד החדש חושף שפגז נורה לכיוון הבית של פסי כבר בשעה 5:30 באור יום, שעה וחצי אחרי שהגיעו הכוחות לאזור. לוחמים ששהו במקום מספרים שזה היה ירי האזהרה הראשון, אחריו הטנק נפגע, והגיע טנק אחר שהשלים את המשימה. אופה, היה שם איזה ירי. וואו. בתיעוד הבא אנחנו מקבלים חיזוק למחדל נוסף שחשפנו במהדורה. כוחות רבים שחיכו בכניסה לקיבוץ בארי בשעות אחר הצהריים ולא נכנסו פנימה. שיירת הרכבים הזו תועדה כבר בשעה 4:30 בשבת, שיא הלחימה ביישוב. היא מתחילה בכביש 232 ומגיעה עד לשער הצהוב של הקיבוץ. באזור שעה 18:10, מה שנגלה לפניי זה פשוט סדק של מאות חיילים, מאות. עשרות מכוניות, מג"ב ואחרים, כשהחיילים מדוגמים מכף רגל עד ראש. אני פניתי באופן אישי לכל קצין שראיתי, מרב סרן, ושאלתי אותו מי מנהל האירוע, מי מפקד באירוע, והוא עבר, אמר לי, לא, אני רק מפקד על החמישה האלה, ועברתי קצין אחר, ואמר לי, אני רק מפקד על העשרה האלה, וכל אחד שאלתי אותו, אבל מי מתכלל את כל האירוע, מי מפקד פה האירוע? אף אחד לא ידע, היה נראה כאוס פיקודי טוטלי. ואני אומר, חבר'ה, הם נלחמים ושוחסים משפחות, חייבים להיכנס, ואין עם מי לדבר. אנחנו יצאנו, עברתי בין כל החיילים, וצעקתי, מי חוזר לבארי, מי חוזר לבארי, והלכתי לדבוקות, דבוקות, לא יכול להיות שאתם עומדים פה. אנשים זועקים לעזרה בקיבוץ, כולם עומדים. אף אחד לא מדבר, אף אחד לא אומר, אני... 500 חיילים בחוץ שעומדים, מאורגנים, עם כלבים, עם ציוד, עם הגנה, עם כלי רכב, עומדים בחוץ, ואף אחד לא ניהל את זה. לרוץ פנימה ולמשוך ילדים החוצה מהממדים שנשרפים, ואימהות, וזקנים. אנשים פה, בכל דקה, בכל דקה איבדו דם. והצבא, שהיה כלום, היה פה בחוץ, עמד, לא הבין מה קורה פה. בימים האלה צהל עסוק בלחימה ברצועת עזה, והתחקירים החשובים בנוגע למחדל השבעה באוקטובר אפילו לא החלו. התיעוד שחשפנו כאן מספק הצצה לשבת השחורה, אבל חודשיים אחרי לתושבי בארי, כמו יתר תושבי העוטף בערים, במושבים ובקיבוצים, מגיע לשמוע תשובות. היה פשוט בעיה פיקודית, והרוח הלחימה, החתירה למגע, פשוט לא הייתה שמה. זה זמנים ושעות שהיינו חייבים להציף את הקיבוץ בחיילים. נכנסו כוחות מאוד מאוד מצומצמים ומאוד קטנים. אז אם בפנים הייתה בעיה וכל היום נלחמנו לבד, ההפתעה שלנו עוד הייתה עוד יותר גדולה כשיצאנו החוצה.